חברת משדן, תחבורה והסעים בעם. חברת משדן מספקת שירותי תחבורה לכל חלקי הארץ. הסעות טיולים, הסעות פרטיות, הסעות עובדים, הסעות תלמידים, הסעות לאירועים, הסעות לנתב"ג, הסעות למשפחות ולבודדים, ושירות VIP. החברה מצוידת בטכנולוגיה החדשנית ביותר, הכוללת מערכת ממוחשבת להזמנת נסיעות, אינטרנט אלחוטי בכל המיניבוסים, מערכת שליטה ובקרה, GPS, המאפשרת מעקב בזמן אמת, עמידה בלוחות זמנים ומענה מהיר ונגיש, וזמינות במדיה החברתית. בבעלות החברה רכבים חדשים ומרווחים, העומדים בכללי איכות אירופאים ותיירותיים. החברה דוגלת בשירות אמין ומקצועי, ושמה דגש על בטיחות נוסעיה ורכביה על ידי הדרכה מקיפה לנהגים ולצוות המקצועי. בנוסף, דואגת החברה לתחזוקה יומיומית של הרכבים ושמירה על ניקיונם. משדן, להיות בדרך, להרגיש בבית.